קרן. אני אה, סופרת ואני אה, עיתונאית, אני אה, עורכת ומגישה את תוכניות הספרות אה, ברשת א' בכל ישראל. קצת מוזר לי לשבת אה, היום אה, מן הצד השני של המתרס, בדרך כלל אני מראיינת, אה, אבל אני אנסה בכל זאת אה, לשתף אה, אתכם בחיבור אה, שלי בעצם לעולם הספרות אה, מכל מיני כיוונים. אה, אני חושבת שה... החיבור לספר סיפור, או בכלל לעניין של הצורך בסיפור, היה אצלי מגיל ממש כילדה מאוד מאוד קטנה. הייתי בת יחידה, הייתי ילדה בודדה, גרנו מן הצד השני של כביש ראשי, ולא לי, לא הייתה לי את האפשרות להיפגש עם ילדים לעיתים תכופות, אז עמדתי במרפסת ושרתי לרחוב, ו... או שהייתי אוספת את כל הבובות והצעצועים ומתחילה לספר להם במשך שעות סיפורים. וככה גיליתי בעצם את היכולת של לספר סיפור לאחרים ולעצמי. יותר מאוחר, בכיתה א' בערך, אני זוכרת שהמורה הזמינה את אימא שלי לשיחה, לשיחה חשובה. היא טענה שהיא לא יודעת מה לעשות, כי היא כבר העבירה אותי מקדמת הכיתה לצד הכיתה, עכשיו אני יושבת בסוף הכיתה. ו... כל התלמידים יושבים עם הגב אליה ומסתובבים אליי כדי להקשיב לסיפורים שאני מספרת. ובאמת סיפרתי כל הזמן סיפורים. גיליתי די מהר שהדמיון על לספר סיפור, להמציא סיפור, זה משהו, יש בו כוח מאוד מאוד גדול, ויש בו באיזשהו מקום מזור לבדידות שלי וליכולת שלי להשפיע על אנשים. וכשיש לך את היכולת לרקוח ממילים עולם, אתה פשוט באמת יכול לאפשר לעצמך לחיות עוד ועוד ועוד חיים במקביל. זה קסם. אני כתבתי למעשה, כשהייתי ילדה קטנה, כתבתי בעיקר שירה. יש לי עד היום את הספר עם השירים האלה, הם שירים לא רעים אגב, אבל התחברתי קודם כל לשירה. ובכיתה ו' גיליתי את לורקה, והוא הפך להיות אהובי. וההשפעה של לורקה הייתה פשוט השפעה מכרעת. כלומר, אני ממש הרגשתי שהמשורר הזה כותב אותי. ואני חושבת שעד היום מרכיבים מרכזיים שכבשו אותי ביצירה של לורקה, נמצאים גם ביצירה שלי. זאת אומרת, טוטליות. דרמטיות, הליכה על הקצה, חושניות, משהו אפל. כל הדברים האלה זה דברים שגם אני מחפשת בכתיבה שלי. הכתיבה שלי מאוד מאוד מושפעת מהחיבור שלי לתיאטרון. אני אחרי זה הלכתי ולמדתי משחק, ארבע שנים, ואני מאוד מוצאת את העובדה ש... למדתי משחק ובעצם הייתי מחוברת לתיאטרון בצורה כל כך חזקה, זה נמצא בסיפורים שלי. אפשר בפירוש לראות את טביעת האצבע של השחקנית או של מי שנמצאת בהוויה תיאטרלית בתוך, בתוך הכתיבה. כשסיימתי את לימודי המשחק, איפשהו מצאתי את עצמי בעיתון, כתבתי כמעט עשר שנים בידיעות אחרונות. הייתי עיתונאית במוסף שבעה ימים. וזה היה ערס באיזשהו אופן של כתיבת הפרוזה. כתבתי כתבות, מה שנקרא כתבות צבע, כתבות פוליו כאלה, כתבות גדולות, שזה בעצם מיני, מיני סיפורים, זה, זה בעצם כתיבה בזעיר אנפין של סיפור. לכתוב ממש סיפור, לכתוב פרוזה, זה הגיע סמוך ללידה של בתי הבכורה. שוב, הייתי בבית בודדה ובאיזשהו ובאיזשה... מצב טעון רגשית, וזו היה... הייתה האפשרות להינצל מה... מהמצב הזה, לברוא לעצמי באמת, בדלת אמות של... של המצב שאני נמצאת פה בבית, בין הקירות ומטפלת בתינוקת, למצוא איזשהו משהו כדי לחיות משהו אחר עכשיו, לא, לא להיות סגורה שם. והייתה לי גם חוויה. טראומטית משהו אחרי הלידה, בשהייה שלי בחדר היולדות עם עוד 12 נשים דתיות, שהייתה לי מאוד מאוד קשה. וזה בעצם היה הסיפור הראשון שכתבתי, הבובות של אלוהים, שהוא גם נמצא בקובץ הסיפורים שלי, ליקוי הריח בפירנצה. ובעצם משם זה התחיל להתגלגל, סיפור אחרי סיפור אחרי סיפור, שאת חלקם באמת קיבצתי בקובץ הסיפורים הזה. הכתיבה מתרחשת כשאין לך ברירה. זאת אומרת, כשאתה חייב עכשיו לכתוב, אתה חייב להתיישב ואתה באמת מוציא, אני, יש לי הבלחות כאלה, שאז אני יכולה לכתוב איזה שלושה ימים ברציפות, ואז חודשיים לא לכתוב שום דבר. אני נמצאת עם סיפורים בראש כל הזמן. זה פשוט, אם הייתי כותבת את כל מה שמתחולל אצלי בראש, ואת כל ההמצאות ואת כל ההתחלות של הסיפורים שיש לי, אז כבר הייתה לי ספרייה שלמה. <laughs> זה באמת, זאת אומרת, הם צצים כל הזמן. זה קורה לי, בדרך כלל בנסיעה במכונית, אז פתאום זה קורה, שאתה לא יכול לכתוב אז שום דבר, אז הם, הם הולכים לאיבוד, או במקלחת. זאת לא, אומרת, זה שני זמנים ש, שבהם הסיפורים ככה אה, דופקים על, ה, על הדלת ו, ורוצים אה, לצאת החוצה, ובאמת אתה צריך מהר, מהר להתארגן כדי לכתוב את זה, כי זה בורח. אז, אז הם לא תמיד נכתבים, והרבה הרבה באמת סיפורים uh, הולכים לאיבוד ומתפספסים. אני אקרא קטע מתוך הספר שלי, ליקוי הריח בפירנצה, שיצא לאור uh, בהוצאת הקיבוץ המאוחד בשנת 2004, מתוך הסיפור שפיות זמנית. כשעמד בפתח הייתי בטוחה שכל המחלקה שומעת את תלמוד ליבי. עיניו היו תקועות בעיניי. חשבת שלא אשוב, אה? הנה חזרתי. אמר לבסוף, ובאחת הוא שמה קץ לכל הספקולציות. האם הוא זוכר, והאם זיהה אותי, ומה מצבו הקליני אל נכון? עכשיו כאן, הוא ואני ברגע של צלילות דעת, עיניים מול עיניים, ועל הסף האפשרות לסלוח או לנקום, לשקם או להרוס ברגע אל חזור. הוא עומד כך מולי, יודע מי אני, כאילו שנינו שווים. אני שבירה אולי יותר משהייתי. אבל הכוח בידי. זה החולה מן החדר השלישי משמאל. אני הפסיכיאטרית האחראית במחלקה בה הוא מאושפז. יואל גבעון, מטופל ואהובי מאז. חזרת, כן. אתה עדיין מאושפז כאן כידוע, רק יצאת לחופשה. השמתי את עצמי לא נעתרת לרמזיו, ביקשתי שיאמר דברים ברורים, שיתחנן, שלא תהא דרכו קלה. את לא ידעת שאחזור, אמר פתאום בפחד, מסגיר בהלה על כך שלא היה חופשי, אדון למעשיו במידה שחשב. עכשיו שיחק לי ניסיוני כמטפלת לחלוף על פני המסוכות ברגליים כלות. לא היה לי רגע של ספק שתחזור, שיקרתי. ההנאה חולפת בעורכי כמו זרמי חול דקיקים, וקולי הבוטח מכה על תקוותיו. עיניו קהו, הזעם כיווץ את שפתותיו. חזרתי בגללך, אמר, כמו מנסה מהלך אחרון של ייאוש שיביא לקריסתי. ליבי עמד מלכת, אך על פניי אותה הבעה אטומה כאילו מסכת קרטון חוצצת ביני לבין מה שלפניי. שוב לא יסחרר אותי, לא ישבה אותי בקורי קסמיו, הוא איש חולה. אסור לי ללכת שולל אחר עיניו, אחר דבריו, אני חייבת להמשיך לדבוק בגרסתי ובאבחנתי. זו רק שפיות זמנית, זו רגיעה של הפסיכוזה, אך היא עוד תחזור. הוא לא הרפא. את פחדת נורא שלא אחזור ושוב אחמוק ממך, אבל אני חזרתי כי ידעתי שאת לא מאמינה שאשוב. איש לא החזיק בי, אף אחד לא הוביל אותי לכאן. עשיתי בדיוק את ההפך ממה שציפית שאעשה. אני בעצמי החלטתי לשוב, למרות חששותייך. בסדר, אמרתי. לא נסחפת על ניסיונותיו לכרוך אותי בסבך התפתלויות מתוחכמות. אתה ביקשת פגישה איתי, אז בוא תגיד לי מה אתה רוצה, אני קצרה בזמן. דחקתי בו. היי, hey, מיקי! הרי לא תחזיקי בי כאן? חייך בביטחון, מנפנף ממנו והלאה את הדוקטור ברנר שהשתדל עד עכשיו להצמיד לשמי וקינח בקריצה. מדוע לא השבתי? אתה חולה, הגעת לכאן במצב קשה מאוד, אתה צריך להישאר כאן עוד זמן רב לבדיקות וטיפולים, אתה נמצא כאן כדי להירפא. איש לא מחזיק בך מלבד מחלתך. התעלמתי מהקריצה והחיוך וגייסתי כוחות על כדי להישמע נחושה. ויותר מכך, מונחת בידי שיקולים מקצועיים, ובתוכי מהפכה שלמה.